אני גדליה. היי, אני טלי. בדרך כלל, על מנת להפיג את המתח, אני אוהב לפתוח את הפגישות שלי באופן הבא. בפגישה הראשונה של הרב עובדיה ואשתו, הוא אמר לה, שתדעי כבר מההתחלה, אני מתכוון אך ורק ללמוד תורה. לא מתכוון לא לנקות, לא לבשל, לא לעבוד, כלום. אך ורק ללמוד תורה. לא מתכוון בכלל לבנות את הסוכה, לא להחליף את הנורות, לא ללכת למוסך. אני לא מתכוון אפילו לגעת ככה בסמרטוט. כלום. אך ורק ללמוד תורה. וזה מה שהוא אמר לה בפגישה הראשונה שלהם. ואני מוצא בזה משפט מאוד מרגש.